Shalom, ani Beth. Mavet. Mavet. Chaim. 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 Mavet. דקדוק. הדבר הזה. שם עצם. כל אלה. שמות עצם. הדבר הזה. פועל. כל אלה. פועלים. פועלים. שם עצם. פועל. מוות. שם עצם. מת, וימות, פועל. חיים, שם עצם. חיה, ויחי, פועל. חיה, ויחי, פועל. החיים, אשר לי חיי חיי החיים אשר לך חייך חייך החיים אשר לך חייך, חייך. החיים אשר לו, חייב, חייב. החיים אשר לך, חייה. חייה. המוות אשר למשה. מות משה. מות משה. המוות אשר לי. מותי. מותי. המוות אשר לו מותו מותו זאת השפה וזה התווך התווך תווך תוך הים. מוות מות האיש. מוות מות האיש. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה ו-50 שנה וימות.
Kama yeme shne haye noch? Yeme shne haye? Yeme? Mi yamim. Yamim yeme. Shne? Shnaim shne? Lo. לא משניים. שנים שני. שנה, שנים, שני. שנים שני. חיים, חיי. ימי שני חיי נוח. כמה ימי שני חיי נוח? 900 שנה ו-50 שנה. אלה ימי שני חיי נוח. מה עשית הפרה? ילדה, ילדה. את מי ילדה רבקה? את עשיו ואת יעקב. את מי ילדה אסנת, אשת יוסף? את מנשה ואת אפרים. ירד וירד. ישב וישב. ילד וילד. ילדה ותלד. ותלד. היא אישה הרה. הפועל הרה. הרתה, ותהר, ותהר. ותהר האישה, ותלד בן. מה נעמי עושה? היא בוכה. היא בוכה. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. ולח שפחה מצרית, ושמח הגר. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה. ותלד הגר לאברהם בן. ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר, ישמעאל. ואברהם ושרה זקנים באים בימים. ויעש יהוה לשרה כאשר דיבר. ותהר,
Vateled Sara le Avraham ben. Vayikra Avraham et Shem beno, asher yalda lo Sara, Yitzhak. V'Avraham ben me'at shana. Me'aseta Sarai le Hagar. Natna otah le Avram ishah lo le isha. Lama natna otah lo le isha? Ki Sarai lo yalda lo. Ein lahem yeladim. Hayalda Hagar le Avram? Yalda. Haven im bat yalda lo. Ben. Yalda lo ben. Ma shem haben asher yalda Hagar? Yishma'el shemo. Mi kara et shemo Yishma'el? Avram. Avram kara et shmo Yishma'el. Ve'acharichen, harata gam Sara. Vateled. Haven im bat yalda Sara. Ben. Gam Sara yalda ben. Uma kara Avraham et shem beno asher yalda lo Sara? Yitzhak. Kara et shemo Yitzhak. Yahweh natan le Sara ben. Ka asher diber. Shalom.